דקה. עכשיו הוא נאבד את הכדור. בן שימול, מי בן צבי? בן שימול, מחזיר את זה לבן צבי אחורה, בן שימול. עוד אסיסט הפנתיאון שלו. בריצת 6-0 של אילת. שוב בן שימול! נכנס, יצא בפנוי לגמרי, מסירה לדבנפורט, שם את זה. איפה הייתה ההגנה של באר שבע? בן שימול, שולדברן. מבטר על הזריקה, בן שימול בלחץ שעון ההתקפה, אימא. על ליטופים יתרים, ועכשיו שולדברן ממוקם מצוין בצבע, אבל הכדור לא מגיע אליו, הוא חונה בשלוש שניות, והסל הזה נחשב הכי בלגן שיכול להיות. דרק טופסון אולי השחקן הבולט באילת בפתיחת המשחק הזה, שבינתיים מנקו חוטף את הכדור ועושה את הנקודות. דאבנפורט. מנקו בורח, עוד שתיים של מנקו עם עתן, ומי נותן לו את האסיסט? דאבנפורט, ואיזה חיוך. לוקח את זה פנימה, מנקו מוציא החוצה, בן צבי בסוף השעון חייב לזרוק, הוא גם קולע. שם את החותמת על הניצחון של הפועל אילת, זיו בן צבי. אין לו רחמים, הוא כל כדור זורק, מה יהיה? בן צבי עכשיו, כבר בתוך הצבע, בן צבי! ירדנו ל-13 הפרש. וחצי, המשחק הזה מסתיים לו. בן צבי, עובד יפה, בן צבי מחליף ידיים! רק מחמאות לבן צבי, אתה יודע מה? יכול להתלונן על השופטים כמה שהוא רוצה, והוא אחר מתלונן על השופטים כמה שהוא רוצה לאורך כל המשחק. מאבד את זה, מנקו, שניים על אחד, בן צבי יחד איתו, בן צבי לא טוב, אבל רואינה עם הפולו דנק. שש שניות אחרונות, כדור אצל בן צבי, האם הוא מודע לשעון? מודע, הולך. מוציא, עכשיו מגיעה השלשה, וזה נכנס לרזיאל חיון. ערב טוב לך, רזיאל חיון. אפשר להתחיל. דודי, נימה לקרוליין. סוף שעון, קרוליין, אנדואן. רצה את האנדואן הזה כבר במחצית הראשונה, ג'ורדן קרוליין. בן צבי, לקרטר. קרטר הולך לסל, יפה מאוד, בן קרטר. דויל. דויל, סוחט את העבירה, יש לו גם נקודות. עכשיו זהו בל. סירה לא טובה, בן צבי חוטף, בן צבי וסקוט. שניים על אחד במתפרצת, וסקוט! עם הדן! בפרצוף של אמיר בל. לא אחרי רבע ראשון, אבל בן צבי עכשיו מציל אותה עם החטיפה הזו מהגדה, וזה משיג שתי נקודות קלות עבור שנון שורטר, אבל חוסר ריכוז. הנה מנקו. הוריד את זה לשתיים ראשונות עבור אילת. שורטר עולה, מעלה אותה על הלוח. מנקו היה חסר ברבע האחור, בן צבי לשלוש, יש לו את זה, שלושה גדולה. בן שימול, כדור לצד השני, זיו בן צבי לא לוקח את הזריקה, עוד פעם יוצא החוצה, בן שימול לשלוש, יש לו! שוויון! 51 לגול. דיברנו על זה בתחילת המשחק שהיה בן שימול חש בגבו, ולכן הוא משחק מעט. איזה גרון מן מוב, בן צבי. מחזיר לליונס. מנקו עם החטיפה, מנקו רץ קדימה, ומנקו יעשה נקודות. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל